שלום. אהלן. ביולי שעבר השקנו בשיתוף גלובס את מדד המותגים של יוטיוב וגלובס. המדד הזה מתפרסם מאז כל חודש בעיתון נתח שוק. אפשר לחזור להתחלה? המדד הזה מתפרסם מאז כל חודש במגזין נתח שוק של גלובס, ואנחנו מציגים בו בעצם את חמשת הפרסומות שהיו יותר מצליחות, שהצופים בחרו לצפות בהם ביוטיוב. המדד הזה הוא לא יוזמה מקומית, המדד הזה הושק כבר בפברואר 2013 עם האדוויק בארצות הברית, אחר כך השקנו את זה עם המרקטינג וויק באנגליה, השקנו את זה גם בצרפת, גרמניה, ארגנטינה, רוסיה, הולנד, ברזיל, טיוואן, פרו, אוסטרליה. הרבה מקומות. מלא אלפים, 30 שווקים פחות או יותר. ובחלק מאוד גדול מהשווקים האלו, המדד הזה הפך להיות אבן בוחן לקמפיין מוצלח. אנחנו רואים שהרבה משרדים, שהרבה לקוחות מאוד גאים כשהם נכנסים למדד הזה, חלקם אפילו ממש מסמנים לעצמם כיעד את הכניסה, כי זה בעצם מוכיח שהפרסומת שלהם לא רק הייתה מכירתית, אלא היא באמת גרמה לאנשים להתחבר עמוק מאוד למותג, וזה נדר כי זו המטרה שלו בעצם, אנחנו רוצים לחגוג את העבודות הקריאטיביות והטובות ביותר. אז למה בעצם חשוב לנו שהפרסומות שאתם עושים ליוטיוב יהיו קריאטיביות? אז הסיבה זה המשתמשים שלנו. בכל יום מיליוני גולשים נכנסים ליוטיוב, והם נכנסים כי הם רוצים לראות תוכן שמעניין אותם. מחפשים לצחוק, מחפשים להתרגש, אולי לשמוע מוזיקה, ואנחנו מבינים שכדי שהאקוסיסטם הזה ימשיך להתקיים, כל התוכן שנמצא בו חייב להיות הכי טוב שיכול להיות. וכמובן שפרסומות זה חלק מהתוכן הזה. אז זאת הסיבה שזה מאוד חשוב לנו, וזאת הסיבה גם שבגוגל, וזה נכון גם ליוטיוב, שיטת התשלום נותנת בעצם העדפה לפרסומות קריאטיביות, כך ש... ככל שהפרסומת שלכם יותר קריאטיבית, ככל שיותר אנשים בחרו לצפות בה, בעצם העלות לצפייה יורדת. אז משתלם להיות יצירתי. בהחלט משתלם. אז הרבה שואלים אותנו, איך אתם מחליטים על המדד הזה? איך גורמים לו, איך אתם יוצרים אותו? ואני הולכת להסיר את מעטה המסתורין הגדול, ולספר לכם עכשיו איך עושים את זה. אז דבר ראשון, כמו כל דבר בגוגל, יש לנו אלגוריתם. האלגוריתם הזה בעצם בוחן עשרות מיליוני סיגנלים שאנחנו מקבלים מההתנהגות של כל הגולשים ביוטיוב בישראל, יותר מ3.5 מיליון גולשים. זה לא מדד שמבוסס על שיחות טלפון ל-500-600 אנשים, אלא ממש מדד שמבוסס על ביג דאטה. והדבר הראשון שאנחנו בעצם בודקים זה הצפיות, ורובכם בטח יודעים את זה, אבל ביוטיוב אנחנו סופרים רק צפיות אמיתיות. אז זה בטח שזה נכון גם לגבי המדד, בעצם אנחנו סופרים רק צפיות שאנחנו יודעים בוודאות שהגולש בחר לצפות בפרסומת. אם הוא דילג אחרי כמה שניות, אנחנו לא סופרים את זה, ובעצם אנחנו מכניסים למדד רק פרסומות שהוגשו בפורמט טרוביו, שלגולש בעצם הייתה אפשרות לדלג, אחרת זה לא נכנס. אוקיי, אז ריכזנו מכל הביג דאטה הזה את הפרסומות בטרוביו, והדבר הבא שאנחנו בודקים, הוא לא רק אם הצופה בחר לצפות בכם, אלא אם הוא בחר להמשיך ולצפות בכם. האם הצלחתם להדביק אותו למסך ולגרום לו לראות את הפרסומת שלכם, באמת ליהנות ממנה עד הסוף? אנחנו בודקים מה שנקרא את ה-Audience Retention Graph. יש לכל וידאו שעולה ליוטיוב באנליטיקס, כל אחד יכול להגיע לזה מהחשבון שלו, גרף שאנחנו קוראים לו Audience Retention או שימור קהל. הגרף הזה מראה פר פריים, כמה הצופים איתנו, מתי הם עוזבים, מתי הם מעבר לממוצע איתנו, והגרף הזה הוא מאוד מאוד מעניין, אם אתם עוד לא מקבלים אותו במשרדי הפרסום שלכם, לפחות בסיכום הקמפיין, שווה לבקש אותו, כי אפשר לקבל הרבה הרבה תובנות. אז בעצם האלגוריתם שלנו רץ על פני כל הטרוביואים, בודק את משך הצפייה בהם, מסתכל על הגרף הזה, ומוציא לנו את אלו שיש משך צפייה משמעותי בהם. עוד מבחן חשוב זה הצפיות האורגניות. בעצם אנחנו מסתכלים כמה גולשים בחרו באופן אקטיבי לצפות בפרסומת. ואז אנחנו לוקחים את הצפיות בתשלום ובודקים את היחס שלהם מול הצפיות האורגניות. וזה נתון שהוא מאוד משפיע על הכניסות למדד. בהחלט. והפרסומות שעברו את שלושת המבחנים האלו, בעצם מדורגות לפי מספר הצפיות, וחמש הבולטות מגיעות למדור שמתפרסם מדי חודש בגלובס. ויש לנו מדד, ייי.
אז עכשיו שאנחנו מבינים איך המדד עובד, חשבנו שיהיה נכון להסתכל קצת על הפרסומות ברחבי העולם שהצליחו להיכנס למדד, ולנסות ללמוד מה היה סוד ההצלחה שלהם. עברנו, אני חושב, אני וטל בחודש האחרון... על המון. על עשרות פרסומות, והצלחנו להוציא מהם שישה דברים שאנחנו חושבים שיכולים לעזור לכם לייצר תוכן טוב יותר ביוטיוב. חלק מהדברים האלה כבר, יש אנשים פה שעשו מצוין, ואתם תראו גם דוגמאות ישראליות בהמשך. אבל אנחנו רוצים רגע להתחיל מההתחלה. אוקיי, אז כמו שאתם יודעים, 5 השניות הראשונות ביוטיוב הם ההוק. הם הרגע שבו אתם צריכים לשכנע את הצופה, האם ללחוץ על ההדק, לדלג על הפרסומת ובעצם להתעלם מכל העבודה הנהדרת שעשיתם, או שהוא אומר סבבה, דווקא מתאים לי לראות את התוכן הזה, אני אזרום איתכם. זה הזמן הכי הכי חשוב, וזה הזמן שאתם צריכים לדעת לנהל בצורה מאוד מאוד טובה. הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות בחמש השניות, היא גם למשוך את תשומת הלב של הצופה, ואם אתם יכולים להכניס גם מסר שיווקי, בכלל שיחקתם אותה, הסרט הזה של גייקו עושה את שני הדברים האלו ממש טוב. Don't thank me, thank the savings. You can't skip this Geico ad because it's already over. Geico, 15 minutes could save you 15% or more on car insurance. אז בעצם מה שיפה בסדרת הפרסומות הזאת של גייקו, וכדאי לכם אחרי זה לחפש אותה, זה שחוץ ממיליוני הצפיות שגייקו קיבלו על הקמפיין הזה, הם בעצם הרוויחו עוד מיליוני חשיפות למסר בחינם לגמרי, כי הם אמרו אותו בחמש השניות הראשונות. אז זה טריק נחמד, אבל זה כמובן לא הטריק היחידי. אולי נעבור לאוסטרליה? נעבור רגע לאוסטרליה. והנקודה שאנחנו רוצים להעביר בסרט הזה, אנחנו נראה לכם רגע רק את כמה שניות הראשונות שלו. אז בעצם הם חשבו המון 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 על הסצנה הראשונה בסרט הזה, וזה עבד להם. בגלל שהייתה מכונית בוערת, בגלל שהבחורה המדהימה הזאת עמדה על הכביש באמצע שום מקום, כמעט אף אחד לא דילג על הפרסומת הזאת באוסטרליה. אז תחשבו המון איך אתם פותחים את הפרסומות שלכם כשאתם הולכים ליוטיוב. זה נכון לכל המדיות, זה מאוד מדיד ביוטיוב. עוד דבר שראינו זה שביוטיוב מאוד מומלץ לדלג על המשחק המקדים וללכת ישר לעניין. אנחנו רואים הרבה פרסומות שמנסות למשוך את הזמן, ואלה שעובדות ביוטיוב הם אלה שדווקא ישר מתחילות ונותנות כבר בחמש שניות הראשונות משהו כיפי לצופה. נראה רגע כמה שניות מדוגמה ישראלית. סינג מי שופט פינג פונג בסיאול, לא צריך קופי שוט. אתה לא שופט פינג פונג בסיאול, צריך קופי שוט. ודים איש התותח בקרקס לנינגרד, לא צריך קופי שוט. אתה לא איש התותח בקרקס לנינגרד, צריך קופי שוט. אז מה שעשו פה באומן וקפה אליט, הם פשוט התחילו ישר את הכיף. הם לא חיכו, הם לא עשו שום הקדמות, וזה הביא תוצאות מדהימות. ומה שיפה זה שברגע שפותחים חזק והצופים בעצם החליטו להישאר ולצפות, עכשיו אנחנו יכולים לקחת את הזמן ולספר את הסיפור שלנו כמו שצריך. אנחנו התרגלנו לחשוב בפורמט של 30 שניות, כי בטלוויזיה כל שנייה נורא יקרה, אבל ביוטיוב אין הגבלת זמן. אז אתם יכולים לספר את הסיפור של המותגים שלכם כמו שצריך, ואם אתם לא מאמינים לי... אז תאמינו לפורבס. ביוטיוב עד סידרבורד עשו מהדורה מיוחדת לפסטיבל כאן בשנה שעברה, והחבר'ה מפורבס הסתכלו על המהדורה הזאת ושמו לב למשהו מאוד מעניין. אף אחת מ10 הפרסומות שהייתה במהדורה המיוחדת, העולמית, השנתית של עד סידרבורד, לא הייתה קצרה יותר מדקה. משך הצפייה הממוצע בפרסומת היה דקה 29. כשהתוכן מעניין, אף אחד לא יעמוד לכם עם סטופר. והשנה אנחנו רואים שהמגמה הזאת ממשיכה. כמה פרסומות מהחודשים האחרונים. אתם ראיתם את הפרסומות האלו עם השלדים? מי ראה את הפרסומת עם השלדים של ה-Love Council? פרסומת של דורקס, גם כן רצה אפילו בארץ. אז זה שתי מודעות שקיבלו תעודה עולמית וגם הופיעו במדדים ברחבי העולם. פרסומת שאני לא בטוחה שמישהו ראה, זאת הפרסומת של איקאה בטיוואן. שימו לב, 9.5 דקות. סיפור משפחתי מרגש שאיקאה מצילה בו את המצב, ולטיוואנים היה זמן לראות את זה. משך הצפייה שם היה כמה וכמה דקות,
והם הגיעו לכמות צפיות מאוד יפה, וגם נכנסו למדד האחרון שהתפרסם בטיוואן. אנחנו דרך אגב נשים פלייליסט בערוץ שלנו, של כל הפרסומות האלו, אז כדאי לכם לראות, זה גם עם תרגום לאנגלית. גם בארץ, לישראלים, יש סבלנות. כמה דוגמאות מעבודות ישראליות שהיו במדד, שמראות בבירור שאם התוכן טוב, אנשים רואים אותו. אז מה שזה הדבר הזה נותן לנו, הזמן הזה, זה היכולת לספר סיפורים הרבה יותר עמוקים. אני יודע שאני לפחות, תחשבו גם על עצמכם, כמה פעמים ישבתם בחדר עריכה, והשארתם מאחוריכם חומרים מדהימים, שפשוט לא הצליחו להיכנס לתוך ה-30, 45, אפילו דקה שהייתה לכם לטלוויזיה. אנחנו צריכים לשנות את הדרך שבה אנחנו חושבים על כל הסיפור הזה של פרסומות. בכלל, לא להתייחס אליהם כפרסומות. אם אנחנו רוצים לייצר פרסומות שאנשים רוצים לראות, אנחנו צריכים להתייחס אליהם כתוכן, ולעבור לחשוב ככה. כן, זה לא אומר שכל פרסומת שאתם צריכים לעשות צריכה להיות ארוכה. ממש לא, לא לכולם זה מתאים. אבל צריך לשבת לכם בראש שהמגבלה שלכם באונליין היא לא זמן מסך, היא זמן עניין. כמה זמן אתם יכולים לשמור את הצופים איתכם בעניין? וזה מוביל אותנו לנקודה הבאה, למה לא לבדוק? אנחנו רגילים לסמוך המון המון על הבטן שלנו כשאנחנו מדברים על וידאו. הבעיה עם זה שלכל אחד יש בטן אחרת. אתם מכירים את זה שהמשרד אומר לכם שאתם לא יכולים לוותר על הבדיחה באמצע הסרט כי בלעדיו הסרט פשוט לא עובד. והלקוח אומר שהפרסומת ארוכה מדי או שהמסר לא עובר. זה נכון, כל מילה בפרסום היא קריטית, אז למה לא לבדוק? למה לא לצאת מחדר העריכה, אם לא עם גרסה אחת, עם כמה גרסאות, אחת בלי הבדיחה, אחת שאומרים בה את דבר המפרסם אחרת לגמרי, אחת ארוכה, ופשוט לראות מה הקהל חושב. אז זאת דוגמה שאני לא יודעת אם כולם פה מכירים. בעצם ספרייט יצאו עם קמפיין חדש לסטיביה, חגי לירן, סמנכ"ל הלקוחות מבאומן שיושב פה, באה עם רעיון מעניין אחרי יום הצילום שהם עשו עם טל פרידמן, כאמור הפרסומת יועדה מלכתחילה ליוטיוב, והיה להם כל כך הרבה חומר, והם התווכחו והתווכחו והתווכחו, ואז הם אמרו למה שלא נבדוק. אז בעצם הם ערכו לא גרסה אחת, אלא 5 גרסאות של הפרסומת, והעלו אותה בטרוביו לכמה אלפי צופים. עם המידע שהם קיבלו מהקמפיין הקטן הזה שהם עשו, הם בעצם הסתכלו על הגרפים שדיברתי עליהם קודם של שימור הקהל, וראו בדיוק איזה בדיחה עובדת, איזה בדיחה פחות עובדת, איזה בדיחה מוצלחת, איזה לא. ועוד דבר חשוב שהם למדו, הם הבינו כמה זמן הצרכן נותן להם, כמה זמן הצופה מוכן לשבת ולהקשיב להם, והם יכלו לוודא שהמסר השיווקי הקריטי ייכנס למסגרת הזמן הזאת. ובסופו של דבר יצאה הפרסומת הזאת שהייתה במדד הראשון שלנו, אם אני לא טועה, והקמפיין הבנתי היה מאוד מאוד מוצלח. אז במקום לסמוך על הבטן של הקופירייטר, או כמו שאנחנו היינו אומרים במשרד הפרסום, במקום לשאול את אשתו שמנהל השיווק או את בעלה, למה לא לבדוק? למה לא לבדוק? ואם אנחנו מדברים על לבדוק ולהתחבר לקהל היעד, אז אני רוצה לספר לכם עובדה שבטח רובכם יודעים, מנוע חיפוש מספר 2 בעולם הוא יוטיוב. אנשים, מאות מיליוני אנשים מגיעים ליוטיוב כל יום ושואלים שאלות, מחפשים תשובות, מחפשים פתרונות, תוהים תהיות. המותגים יכולים להיות שם בשבילם. הרבה מותגים כבר עלו על זה, והרבה מותגים גם בארץ וגם בעולם כבר מייצרים תוכן שעונה לשאלות שאנשים שואלים. הנה שתי דוגמאות, מקדונלדס ענו סוף סוף לשאלה המסקרנת, מה יש בבשר שלהם, וזאת דוגמה של מותג ג'ינס בריטי עם אינסטר פורטר מהחודש האחרון, שהגיע למדד הבריטי, 3-40 דקות של סרט שבו הם מספרים איך לשמור על הג'ינס שלך, כי בינינו מי לא רוצה לדעת איך לשמור על הג'ינס שלו יותר טוב, והם ראו שיש לזה הרבה חיפושים והפיקו תוכן שמאוד הצליח. תחשבו על המותגים שאתם מנהלים. איזה סיפורים אתם יכולים לספר לצרכנים שלכם? איזה מידע אתם המומחים שלו, שאתם יכולים פשוט להעניק אותו לצרכנים? אז יכול להיות שזה לא תמיד נשמע הדבר הכי מעניין בעולם, אבל בשביל האנשים שמחפשים את התוכן הזה, זה בדיוק מה שהם רצו. וזה אומר שאנחנו צריכים קצת להדביק את הקצב, בגלל שאנשים היום צורכים הרבה הרבה יותר תוכן. ואנחנו צריכים קצת לשנות גם את הדרך שבה אנחנו מסתכלים על הפקה. אנחנו צריכים ליצור דרכים ליעילות יותר לייצר תוכן, כי אנחנו צריכים לייצר הרבה יותר. אנחנו רואים שיש הרבה מותגים שהולכים לכיוון הזה, והרבה משרדי פרסום שמקימים כבר מחלקות תוכן, אפילו פה בארץ.
איה תדבר אחרינו, היא הייתה מנהלת שיתופי הפעולה שלנו עם יוטיוברים ושותפי תוכן באנגליה, והיא תפרט על מסגרת חשיבה שעוזרת לבנות את האסטרטגיה הזאת. אבל אם כבר הזכרנו יוטיוברים, אפשר אולי לחזור אחורה? אם כבר הזכרנו יוטיוברים, תשתמשו בהם. היוטיוברים בעצם האנשים שיוצרים את התוכן ביוטיוב. הם הכוכבים האמיתיים של הפלטפורמה הזאת, והם כוכבים גדולים, ואתם תשמעו על זה עוד מעט. הם סלבס חדשים שבאים בילט אין עם קהילה, עם ערוץ הפצה, עם קריאיטיב ועם אותנטיות שקשה מאוד מאוד למותגים ליצור לעצמם. אני רוצה להראות לכם סרט קצר שמראה מה קורה כשיוטיוברית ישראלית, אשלי וקסמן בקשי, הזמינה את הקהילה שלה, הבקשיות, בשיתוף עם מק למפגש בקניון. אני בעלם. אני חושב שאנחנו מתחילים להבין את הכוח של הסלבס החדשים האלה שאנחנו קוראים להם יוטיוברים, אבל הם, בשביל קהלים מסוימים הם סלבס ענקיים. וכדי להוכיח את הנקודה הזאת, אנחנו רוצים רגע לדבר איתכם על קמפיין ממש חדש שיצא לאחרונה של סניקרס. אתם בטח מכירים את הקמפיין שלהם, תמיד משתמשים בסלבריטיז ענקיים. אז הפעם הם החליטו להשתמש בכוכבי יוטיוב. ואנחנו רוצים רגע לראות את הסרטון, לדבר על הרקע שלו קצת. Okay, today I'm going to show you how to let yourself go. I hope you like it. And if you don't, I don't care. The first step to letting yourself go is finding a comfortable pair of sweatpants with an elastic waistband. סניקרס ממשיכים פה את הקונספט הקבוע שלהם, אתה לא עתק שאתה רעב. הם פנו ליוטיוברים ברחבי העולם וביקשו מהם לייצר תוכן, אבל תוכן שהוא ההפך הגמור מהתוכן שהם בדרך כלל מייצרים כדי להוכיח את הנקודה You're not you when you're hungry. והם, אז יש את הבחורה הזאת פה, ג'סיקה הרלו. כן, ג'סיקה הרלו, שהיא ענקית בארצות הברית, והיא בדרך כלל מלמדת שיפור עצמי. בסטייל. כן, ופה היא מלמדת בעצם איך להזניח את עצמך בסרטון הזה. היו גם עוד סרטונים, נכון? כן, היה איזה קומיקאי היפר שעשה פתאום סרט מדיטציה. היה את השדרן חדשות שעשה ראפ. נכון. היה איזה בחורה מדובאי. היה קומיקאי, אמרת על הקומיקאי? אמרתי על הקומיקאי, ויש גם בחורה מדובאי מאפרת, כמו אשלי, שעשתה סרט שאלוהים ישמור איך התאפרה שם. שווה לראות, כל סרטון הסתיים בעצם בסגיר עבודת יד של היוצר. עבודה מדהימה שאני מאמין שאנחנו גם נראה אותה בפסטיבל כאן הקרוב. אכן, וגם בארץ, גם בארץ. בשנה שעברה פגשתם לראשונה. האמת שמגיע להם. בשנה שעברה פגשתם על הבמה באירוע הזה את אודי קאגן, את משיח, ובאמת אחרי זה אנחנו יודעים שהרבה מותגים והרבה משרדים מאוד רצו לשלב אותו בקמפיינים שלהם, וסלקום הלכו על זה ובגדול, ובהשקה הכי אסטרטגית שלהם השנה, ומזל טוב על הבחירה בהשקת השנה, ולקחו את הדמות של משיח ויצרו עולם תוכן שמסביר בדיוק את היתרונות שלהם, אז כל הכבוד לסלקום ולאודי. צמד נוסף, אתה מכיר את אור ותום? כן, אני במקרה יצא לי לראות אותם, את הסרטון הזה פעם ראשונה שראיתי אותו, ראיתי אותו בתיכון, עשיתי שם הרצאה ומי שהיה לפניי ראה את הסרטון הזה והייתי בהלם לראות כמה שהחבר'ה האלה הם סלבים ענקיים בשביל הילדים האלה, הסרטון הזה גם מצחיק מאוד, אנחנו לא נראה אותו עכשיו. תראו אותו אחר כך. אבל כדאי לראות, סרטון של מילקי. כן, בעצם אור ותום הם צמד שוגר זזה והם עומדים מאחורי סדרת הרשת אפס. תשאלו בני נוער והם יספרו לכם על זה. הם עושים וידאו כבר המון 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 שנים, זה 7-8 שנים, וטינק זיהו את זה וחיברו אותם למילקי, ובעצם אור ותום עשו את הסרט הזה, אם אני לא טועה יניב, ממש זרמו עם הסדרה שלהם ושילבו את המותג בפנים, והסרט הזה על כל הגרסאות השונות שלו קיבל מעל מיליון צפיות ורובן לא בתשלום. אפילו יש לו כמה רימייקים. טוב, הגענו לסוף. הגענו לסוף. אז הנקודה האחרונה שאנחנו רוצים לדבר איתה על איך מסיימים ביוטיוב. ביוטיוב סוף הוא באמת רק ההתחלה. וסוף הסרט לא חייב להיות סוף האינגייג'מנט. במדיות המסורתיות אנחנו רגילים לספר את הסיפור וללכת. אבל ביוטיוב אפשר להמשיך, אפשר להמשיך את המשחק הזה. אפשר לראות עוד סרטון
אפשר לשלוח את הצופים למדיות החברתיות שלכם, אפשר אפילו לשלוח אותם לחנות ואשכרה לקנות משהו, וכמובן אפשר לשלוח אותם להירשם לערוץ שלכם, וכשהם יירשמו לערוץ שלכם, הם יקבלו מיוטיוב עדכונים בלי שתשלמו על זה, על התכנים החדשים שתעלו, אז זה דבר שמאוד מומלץ לעודד. אנחנו רוצים רגע לדבר על קמפיין של ישראכרט, אהרון הזכיר אותו קצת בהתחלה, ככה נראה הסוף של כל סרטון שעלה, מתוך 10 הסרטונים שעלו עכשיו בפסח, בעצם כל סרטון נגמר עם הפנייה לשאר הסרטונים. ומה שמדהים הדבר הזה, זה שהסתכלנו על הנתונים, וראינו שאחד מכל צופה בסרטון, המשיך לעוד סרט. אחד מכל 4 בחר לראות סרט נוסף בצורה אורגנית לחלוטין, וזה אומר שבעצם מתוך 3 מיליון צפיות שהיו לישראכרט בקמפיין הזה, יותר מרבע מהם היו אורגניות לגמרי. אז תנו לצופים מקום להמשיך, אתם תתפלאו, הם ממשיכים. טוב, זהו, הגענו לסוף, אבל כאמור, זה לא חייב להסתיים פה. תיכנסו לערוץ של גוגל ישראל, הפלייליסט שלנו, של הסרטים שראינו פה, תחכה לכם שם, ותעשו סאבסקרייב. שיהיה בהצלחה במדד. תודה רבה.